היי, שוב אני גלית אליאס, ואני פה היום עם הטיפ הראשון. אז הטיפ הראשון ברמת הכותרת הוא לא לצבור רגשות ותחושות לא נעימות בינינו בצורה לא פתורה. ואני לא מדברת על כעסים, על כעסים אני אדבר באופן ספציפי בטיפ השלישי, זה טיפול אחר, אבל כשיש בינינו איזשהן תחושות של עלבון או של חוסר נעימות אחרת, ההמלצה באופן כללי היא לא לצבור אותם. אני רוצה לתת דוגמה כדי שאני אוכל להמחיש את מה שאני מתכוונת. נניח שהוא יום אחד את עובדת, ופתאום הוא מתקשר, ואת שומעת איזה רכות בקול שלו, ואת כבר אומרת ממש לרגע נפתחת, ואת מרגישה טוב, ואת מתחילה לדמיין שהוא יקשר אלייך, להגיד לך כמה שהוא מתגעגע אלייך, שהיה לו כיף איתך, ושהוא נורא רוצה לחזור הביתה, ושאולי איזה שמלה יפה לבשת אתמול, או את כבר באיזשהו מקום אחר בדמיון שלך, והוא ממשיך ברכות לדבר, ואז פתאום הוא אומר, את שומעת, שמתי מכתב ושכחתי מכתב על השולחן, אני יכולה לשלוח לי אותו בבקשה לדואר כי שכחתי? ברגע אחד הכל מתנפץ לך שם, ואת נזרקת בדיוק לכיוון ההפוך, ואת מתחילה להגיד לעצמך, הוא לא באמת אוהב אותי, הוא מורח אליי רק שהוא באמת צריך, ואת עוברת לקיצוניות ההפוכה, אם קודם חשבת שהייתי במקום של רומנטיקה, את נמצאת עכשיו בחוסר אמון מוחלט, ואת בכלל בא לך לנתק לטלפון, ובטח שלא לשלוח לו את המכתב. אז הוא מרגיש שמשהו קרה שם, הוא שואל אותך אם קרה משהו. והנטייה הטבעית שלנו זה להגיד לא קרה שום דבר, הכל בסדר, למרות ששומעים שכן קרה, באותו לא שאמרתי. וכאן ההמלצה שלי, או הטיפ, הוא כן להגיד את מה שהרגשתי. בצורה הכי עדינה שאפשר, ורק אם מצליחים. זאת אומרת, אם לא מצליחים, אז לחכות עם זה לפי מה שיאמר בטיפ השלישי. אבל אם את יכולה להגיד לו משהו כמו, האמת היא שכן, כל כך שמחתי לשמוע את הרכות שלך בתחילת השיחה, וזה ממש לקח אותי למקומות שאני ממש מתגעגעת לרכות הזאת, והיא נורא חסרה לי, פעם הייתה יותר בקשר, והיא נורא חסרה להם. ואז כשאמרת לי שאתה רוצה שאני אשלח את המכתב, פתאום התחלתי לחשוב שאולי בעצם אתה לא באמת אוהב אותי. לפתוח איזה מקום רך שלא משליך עליו את הכעס שלך, או לא מאשים אותו במה שקרה, אלא מאפשר לו לראות את הרגשות שלך. מאפשר לו לראות את מה שקרה שם מתחת לפני השטח. ברגע שאת מאפשרת לו לראות את מה שקרה מתחת לפני השטח, קורים שני דברים. גם את לא שמה מיסוך ביניכם, ואת לא אומרת, לא קרה שום דבר, הכל בסדר. שזה בעצם סוג של מסכה שאת אותה על הפנים שלך, ולמרות שהוא שומע שכן קרה שם משהו, אפילו בלא עצמו, וגם לפני כן, עובדה שהוא שאל אם קרה משהו. המיסוך הזה זה סוג של, אין מה לעשות, אני לא יכולה לקרוא לו אחרת חוץ משקר, זה סוג של שקר שאנחנו שמים בינינו. ככל שאנחנו מוסיפים שם מסכות, או שקרים, או בינינו ככה קשה לאינטימיות להיווצר בקשר הזוגי ולהיבנות ולקשר להיות יותר מחבק ומחבר. הדבר השני שקורה שם זה שהשאיפה שלנו זה להגיע למרחב זוגי מקודש. מרחב זוגי נקי עד כדי מקודש. וככל שאנחנו צוברים שם רגשות שהם לא מעובדים, מתחת לשטיח או מעל לשטיח, זה לא כל כך חשוב, ככל שיש שם תחושות, נושאים לא פתורים בינינו, גם כעסים וגם תחושות אחרות שהן לא נעימות בינינו, ככה המרחב הזוגי שלנו פחות ופחות נקי. מי שיצא מהסדנה יודע איך זה להרגיש שהמרחב הזוגי התנקה, ואפילו בשכבה דקה, איזה כיף זה ואיך זה מאפשר לנו לצעוד באזימות אחר, ממש לכיוון אחר עכשיו, אחד עם השני. ולאפשר לנו להתחיל ללכת אחד לעבר השני, ולא להמשיך להתרחק אחד מהשני. אז בעצם זה יאפשר לנו גם, אני חוזרת, לא להוסיף עוד מסכה בינינו, כשאני אומר את מה שאני מרגישה, וגם זה יאפשר לנו לא ללכלך את הקשר, את המרחב הזוגי שלנו, ויאפשר לנו להשאיר אותו, או לאט לאט לנקות אותו, ולהפוך אותו למרחב זוגי עד כדי מקודש. אז להתראות בטיפ הבא. גלית אליאס.